עשרות רבות של אבות שמים קץ לחייהם כל שנה במדינת ישראל. משהו חמור קורה במדינת ישראל על ידי ממסד שמסתיר את הטרגדיות מאחורי דלתיים סגורות של בית המשפט לענייני משפחה. עשרות אלפי תצהירי עדויות שקר מוגשים על ידי אמהות ובאי כוחן לבית המשפט לענייני משפחה. מאות אלפי אבות עוברים השפלות, תיומים, סחיטות כספיות, תפילת תלונות שווא והרחקת ילדיהם ממרכז חייהם על לא עוול בכפם, רק בשל היותם שכרים על ידי ממסד שפועל תחת סמלי מדינת ישראל ובשמה. מאות אלפי אבות פוגשים ילדיהם ל-60 דקות שבועיות. במדינת ישראל מתקיים חוק אפרטהייד מגדרי, חזקת הגיל הרך, שמונע מאבא הורותו על ילדיו, ואילו משאיר את גידול הילדים בידי אמהות רק כי הן אמהות. במדינת ישראל ישנם גופים זרים הפועלים בפירוק התא המשפחתי היהודי, תחת מסווה פעילות פילנטרופית של עמותות וארגונים, אשר בפועל מקיימים אג'נדת העצמה נשית תוך